טוב, ערב טוב לכולם. אז כמו שאמרנו, עם ישראל נמצא במצב בזוי מאוד. במצב של מבוי סתום, במצב קשה, שזה מתבטא גם במורל של האנשים, במורל של המדינה הכללי, במצב הביטחוני, ונדבר עכשיו על השבויים. אני בספק גדול מאוד אם יהיה עסקת שבויים. יכול להיות שכן, אבל אני בספק. והדבר הגרוע ביותר שאני שואל, אם העסקה על 50 בערך, מה עם ה-190 או 180? אז אני לא אגיד לכם מה שאני חושב, אבל המדינה בבעיה כנראה איך לאכול את הצרה הזו. המדינה עושה כפי יכולתה, גם בצפון גם בדרום, אבל צריכים לזכור שעדיין כבולות, גם ארצות הברית, גם האנטישמיות בעולם, גם האו"ם, וזה לא פשוט. אני לא מקנא במקבלי ההחלטות, אני לא מקנא בהם בכלל. כל יום נופלים לנו חיילים יקרים מאוד, ועוד פצועים קשה, שזה אנשים קרוטי רגליים וידיים, ועוד פצועים בינוני, ועוד פצועים בחרדות ופוסט טראומה. זה שואה. אנחנו נמצאים בשעת שואה שהתחיל ב7/10/23. אין אפשרות להגדיר את הקטסטרופה שבני האדם יכולים לעבור. ותזכרו טוב מה שאמרתי, העולם 72% ממנו מים, 3% מים מתוקים בנהרות ואגמים ומעיינות, 28% יבשה, שעל היבשה שולט הבני אדם, ההומו סמפיאנס, אנשים מדומיינים, אנשים שהמציאו 4,200 דתות, 9 מיליארד איש שמאמינים ב4,200 דתות, מתוכם השלוש המונאיסטיות שמאמינים באל אחד, זה היהדות, האסלאם והנצרות. והאסלאם והנצרות הרגו ביהודים מאז ומתמיד. גם הנוצרים, גם המוסלמים, גם שלא היינו במדינה הזאת, בשטח הזה, והכל על דמיונות, פנטזיות, אשליות של אלים מדומיינים שלא קיימים. ישו לא נצלב, ישו לא קם בתחייה, ישו לא הלך על המים, זה הכל שטויות במיץ עגבניות, ופלא שהתבונה שפחה, התבונה שפחה לאמונה. במקום שהאמונה תהיה שפחה לתבונה, איפה הרציונל ואיפה השכל? איך בן אדם יכול להאמין שישו הולך על המים? איך בן אדם יכול להאמין שישו בא שאלוהים הוא היה עם מרים? איך יכולים להאמין שהוא קם מתחייה?
איך יכולים להאמין לכל מה שכתוב בברית החדשה, שזה הכל אשליות, זה הכל סיפורי אגדות, זה הכל סיפורי סרטים מצוירים. איך יכולים להאמין שמוחמד עלה עם סוס השמיים או למכה? הרי זה בולשיט, זה אנשים רק מפגרים ברמות הכי נמוכות בעולם, יכולים להאמין בכאלו שטויות, ופלא פלאים ש2.2 מיליארד מאמינים בנצרות ו1.8 מיליארד מאמינים באסלאם, סונים שיעים, והשאר מאמינים ב4,200 דתות גם מדומיינות, ואנשים הרציונליים בעלי התבונה מאמינים בדברים לא הגיוניים בעליל. שילד מפגר, ילד הכי מסכן, ילד הכי שאין לו שכל לא יאמין בהם. למה? כי האדם משכנע את עצמו להאמין. זה שכנוע עצמי להאמין, כי האמונה נותנת לאדם משמעות. אז בשביל האינטרס האישי האנוכי, האדם משקר את עצמו וימציא לו אלוהים. כל זה המצאות. וכל מה שקורה לנו זה בגלל הקוראן, שזה הכל שטויות, והחדית, שזה התורה שבעל פה של הסונים. על פי זה קורה כל מה שקורה לנו, השואה הזאת. השואה שקרתה לנו זה היה דת זרואסטית בלי אל של הנאציזם. יש דתות עם אלים ויש דתות בלי אלים. קומוניזם, קפיטליזם הם דתות בלי אלים. והשואה שקרתה לנו זה דת בלי אל. הם זרואסטים, הם האיראנים. הדת הזו שעכשיו אנחנו נמצאים בה ועושה לנו את השואה, זה דת האסלאם, הקוראן השקרי לחלוטין, שמוחמד אומר להם להרוג את כל הכופרים ולאסלם את כל העולם, ובגלל זה הם עושים את זה. כל אדם רציונל בעל תבונה לא יאמין לסיפורים הללו ולשקרים הללו. אבל מה נעשה שכל העולם עומד על בדיות? בלי בדיות ושקרים לא היה אפשר לקיים עולם. הרי אם אני רוצה לקיים עם או מדינה או שבט או חברה, אני חייב לתת איזה בסיס, שורש. עכשיו השורש הוא בדיה ושקר, ועליו אני בונה עם, מדינה, תרבות, אידיאולוגיה, לאומנות, חברה בעם, כסף, הכל עומד על בדיה. היטלר יימח שמו אמר, שקר שתספר אותו פעם אחת לא יאמינו, תספר אותו 10 פעמים, 100 פעם יאמינו. ועל זה עומד כל העולם, כל הדתות, עם אלים, בלי אלים, כל החברות, הכסף, המדיניות המוניטרית, הכל עומד על בסיס של שקר. הקוף עם הקו הזה, על זה עומד כל העולם. על זה מבוסס כל העמים, כל המדינות, כל התרבויות, על שקר. כי האדם נולד בטבעו אינדיבידואל לבד. אם תיקחו עכשיו אדם, תורידו את כל מה שיש עכשיו. נולד אדם לעולם, חי את החיים שלו, עם אמא שלו ואבא שלו. לא קשור לשום עם, לשום דבר, כן, שום דבר. חיים, יש להם בטבע את הכל. אבל מה קרה? נולדו הרבה אנשים, ואז התקבצו לשבטים, והתקבצו וחיפשו בסיס לחוקים, כי דת זה חוק. אז המציאו, כמו חמורבי, מה אמר לאנשים שלו? לפני התנ"ך, לפני התורה. אמר, האלוהים מרדוך ועליל אמרו לי, כך וכך וכך, חוקים מסוימים.
שמי שרוצח ככה, או מי שגונב ככה, או מי שעושה ככה. והוא אמר בעצמו לעוזר שלו, אל תספר לאף אחד, אף אחד לא אמר לי, זה שקר, אבל בשביל שיהיה סדר וחוק, חייבים להמציא איזשהו סיפור. וככה כל העולם וכל הדתות. ועל הקוראן השקרי הזה, שהבסיס הוא שקרי לחלוטין של כל הדתות, גם הנוצרים יימח שמם שהרגו ביהודים, וכל הדתות, הרי בשנת 1800 דת המורמונים 200 שנה הם, בא איזה מישהו ג'וסף משהו, ואמר שהוא מצא 10 דיברות והוא הביא אנשים, החתים אותם, מזה נהיו לו 200 מיליון מאמינים. תבינו, ב-200 שנה בערך, ואנחנו כולה יהודים 15 מיליון, ויש להם המורמונים עשירים מאוד, קנו בירושלים הרבה מקומות, הרבה שטחים, יש להם הרבה כנסיות, וכל מיני טקסים הזויים, כמו הטקס שהנוצרים אוכלים לחם ושותים יין, וזה כביכול הכומר אומר, איכלו בלטינית פוקוס את פוקוס, שזה לחם ויין, שהם אוכלים את המשיח, את ישו. וכל שנה הם מקיימים את זה. אבל מאיפה המילה הוקוס פוקוס? זה הלטינים לא הבינו את הכומר. אמרו לו, מה, פוקוס פוקוס? אמרו הוקוס פוקוס. אז זה בעצם לחם ויין נו באמת, אוכלים את המשיח, את ישו, את המשיח. אנשים ברמה של, את האמת החיות, אני לא רוצה להשפיל אותם. איך אפשר להאמין לשטויות כאלה? וכל מה שקורה לנו זה בגלל הדת. וזה מלחמת דת. ולכן האכזריות היא גדולה. כי במלחמת דת אין ערך לחיים. כי מאמינים שהחיים האמיתיים זה בעולם הבא. אז לכן לא מערכים את החיים בעולם הזה, ולכן שוחטים, אונסים, הורגים. כי מה זה משנה? העולם הזה הוא לא כלום. יש לו עולם הבא. זאת התפיסה. ולכן האכזריות היא כזו. ולכן אי אפשר להאמין להם. כי יש להם 3 מצוות. א', להיות שהידים. ב', לשקר את כל העולם. דעווה. לכן אי אפשר להאמין להם לכלום. ג', להגיע לכל העולם כדי לשלוט בכל העולם. לכן אי אפשר לעשות להם שום הסכם, אי אפשר להאמין להם שום מילה, וצריך רק לשחוט אותם. לשחוט אותם ולנסר אותם ממסור שמנסרים עצים. עין תחת עין, שם תחת שם. תהיו חזקים, כי יהיו עוד דברים קשים מאוד. בצפון היה צריך לפתח מלחמה מזמן, אבל ישראל לא יכולה עכשיו, ידיה כבולות, ותפתח מלחמה משם, וזה יותר קשה מעכשיו, בעורף. אבל זו המציאות, צריך להתמודד איתה, להסתכל לה בעיניים, ולהיות חזקים ואכזריים, ולהתנהג כמו שמתנהגים במזרח התיכון עם אנשים לא נורמליים, לא שפויים, שמאמינים בשקרים ובדיות. בדיות. כל העולם הזה מבוסס על בדיות ושקרים, וזה המחיר.